אונליין בינלאומית באינטרנט, בה משתתפים בתי ספר מכל רחבי העולם. והשנה גם ישראל. כ-20 בתי ספר מכל רחבי הארץ משתתפים בתחרות העולמית כחלק מפרויקט המכונה המופלאה של תוכנית קדם עתידים והיחידה הטכנולוגית של חיל המודיעין. היום הגיע אלינו חייל מחיל המודיעין והסביר לנו על תחרות שנקראת המכונה המופלאה, שבה אנחנו צריכים לבנות מכונה שעל ידי תגובות שרשרת תגרום לפעולה מסוימת שתתבצע. העבירו לנו סדנאות של פיזיקה, על החוקים של פיזיקה, על כל העקרונות שיש בפיזיקה. כוח הכבידה, תאוצה, צפיפות, דברים שאנחנו בעצם שאנחנו נצטרך אותם למכונה. אני חושבת שאנחנו נעבוד ביחד כדי לסיים את בניית המכונה המופלאה. המטרה הסופית שלנו, שבסופו של דבר תתפתח מטריה. כמה קשה זה הולך להיות נראה לך? קשה. יהיה מאתגר, לא יהיה קשה, יהיה מאתגר. יש תחרות קשה, אבל אנחנו נצליח. התחלנו לאסוף נתונים, לסרטט, להעלות רעיונות כדי לדעת מה יהיה במכונה עצמה. איך המכונה תראה, מה נעשה בה, מה יהיה מיוחד בה, מה הנושא שלה. התחלקנו לצוותים. כל אחד היה בצוות אחר, היה צוות קישוט, צוות בנייה. כל קבוצה חשבה על כמה מעברים וביחד נשלב את זה ביחד. אספנו חומרים ממוחזרים, רובם היו מבית ספר. חשבנו איך לחבר מעבר למעבר, תחנה לתחנה. עד שהחלטנו שיש לנו מספיק מעברים, ובעצם התחלנו לבנות אותה. זה מלחיץ, שאמרנו רצינו שהכל יהיה מוצלח כדי שנגיע לרמה גבוהה. אנחנו קבוצה מאוד מגובשת והיא מאוד חזקה. הייתה עבודת צוות מאוד טובה. כל אחד תרם ממה שהוא יודע. היו רגעים שאמרנו, זה מסובך מדי ולא נצליח בחיים לסיים את זה בזמן. אבל בסוף הצלחנו. מפיל את הכדור הקטן, והוא גורם כי יש פה גם קפיץ, אז יש פה גם אלסטיות תוך כדי. המכונה המופלאה מאוד תרמה מבחינת הידע. השתמשנו בכמה מהעקרונות הפיזיקליים שלימדו אותנו הקצינים. למשל למדנו חוק חדש, מתקף ותמה שלומדים אותו רק בבגרות. ההתעסקות במכונה גרמה לי בעצם להבין חלק מהחוקים שלמדנו בפיזיקה באופן אולי יבש, לפעמים גם בניסוי. במכונה הבנתי אותם יותר לעומק. יפה לדבר על מנוף וזה, אבל לעשות את זה ולדבר על זה לא אותו דבר. ראיתי את כל המעברים, את הכל, שזה באמת עובד, שזה לא רק בתיאוריה. יותר ארוך, תשים תווי כביסה יותר ארוכים כאלה, ושחק את זה. והאחרון יפעיל משהו. ואני אומר, המכונה המופלאה, זה הבית ספר נהפך להיות מכונה מופלאה. כי זה מדהים איך לוקחים מורים ומחברים אותם, ותלמידים שיוצרים דברים ומשתפים את כולם, המחנכים מתרגשים ומתלהבים. תלמידים שלא קשורים לפרויקט, כל הזמן מסתובבים, כי ככה זה הנגיעה של עתידים בתוך בית ספר. לדעת להיות עם, לדעת איך לחבר, גם תוכן וגם ערכים. שנה הבאה אני חושב להיות במגמת פיזיקה. אני עושה מגמת פיזיקה מחשבים. אני לומד 5 יחידות אנגלית. 5 יחידות מתמטיקה. אני חושבת להרחיב בפיזיקה ערבית. לגבי העתיד אני מאוד חושבת על יחידות טכנולוגיות בצבא. וכשהחיילים הגיעו היה לנו הפסקה כזאת בין הלימודים ונורא דיברתי עם החיילת שהייתה איתנו לגבי, חשפה אותי למה שאני רוצה לעשות. בעתיד אני רוצה ללכת